עומר לוי? 800K? רגע. אבל היא עוד לא הגיעה לעוגה של ה-700K, איך כבר 800? מה? היא הגיעה כבר ל-800K, אוקיי, לא. אוקיי. שנייה. לא. שנייה, בואי נדבר על זה. רגע. קודם כל, אני לא חבילה מוזרה מאלי אקספרס, אני תמיר, היי. דבר שני, אני לא הבנתי את הקטע. עוד לא הוצאת העוגה של ה-700K, כבר הגעת ל-800K. כאילו מה... בוא'נה, המעריצים שלך לא נורמליים. אוקיי, שנייה, רגע, בוא נדבר על זה. אני אביא לך חוקה, אני אכיל לך חוקה, אוקיי? לא. מה את רוצה? רגע, מה את רוצה בעצם? את רוצה חבילות מאלי אקספרס שאני אביא לך? פותחת חבילות מוזרות מאלי אקספרס. לא. פותחת חבילות מוזרות מאלי לא. אקספרס. נו, מה? פותחת חבילות מוזרות.